דרך אגב, הלוז, עזבו אותו, תשחררו אותו. לפני 3 שנים התחילה והתגבשה לאט קבוצת אריה. בבחירת השם צירפתם לעצמכם זהות נוספת, זהות קבוצתית, זהות האריה. התחברתם דרך האריה באין סוף צורות ושפות. אז בעודנו ממש עכשיו בחודש של מזל אריה, חקרנו וגילינו שהאריה משתייך ליסוד האש. תבחרו לעשות דברים בעלי אופי של יצירתיות, ארגון או מנהיגות, עד כדי שאתם עלולים להיות די תובעניים, חסרי סבלנות ושתלטנים או שתלטניות. אבל מבפנים אתם רגישים ונוטים להיפגע בקלות. האריה מחובר מאוד לשמש, המאור הגדול, האחראית על נתינת החיים, וכך גם אתם אוהבים לתת, מתחברים לתשוקה ובעלי חזון ואהבה. אתם שמחים וחיוביים וניתן לסמוך עליכם שתביאו את האור לחיי האחרים. כמו מלך החיות, גם אתם אצילים, גאים וזוהרים, מעוררי השראה, מלאי כבוד לסביבתכם ונדיבים במיוחד. סגנון הדיבור שלכם ישיר וסמכותי, כך שאין מצב שלא יבינו למה התכוונתם. כראוי למלכים אתם ידועים באהבה לדרמה, אוהבים לספר סיפורים, ואם אפשר אז במרכז הבמה. אמנם אריה מסוגלים לשאוג על אנשים כאשר הם כועסים עליכם, אך אתם סולחים ולא נותרים טינה. השנה אריות יוצאים לדרך חדשה, עומדים בפני אתגרים חדשים, וכדי להצליח בכך נדרשת יצירתיות, נחישות והתמדה. המופע הזה, כולל החלקים שלו, הינו ההוכחה שאתם מוכנים ומוכנות לכל דבר. קבלו אותם בשאגה גדולה במופע הפרידה מגן השלום. קבוצת אריה! אביגיל! שלם! זאב! ליאון! עומר! רונה! כרמי! ותמרה! קבוצת אריה הגיעה למפת הסיום. הסתכל זאב על הבמה ואמר, על הבמה הזאת חסר כריות. מה חסר? נדנדות. הלך והביא, כמה נדנדות הוא הביא? בואו נספור בבקשה. 1 ו2. מי יכין לזאב את הנדנדה הבאה שלו, שתהיה מוכנה לו ככה? עומרי, תכיני לו, שלם, תכינו לו את הנדנדה הבאה. 4. אחרי זאב הגיעו אביגיל, רונה ועומר. הסתכלו, ותמרה. הסתכלו 4תן על הבמה. הסתכלו על הבמה בבקשה. ואמרו, כרמי, אנחנו צריכים את רונה עכשיו. מה אמרתם? על הבמה חסר חן. על הבמה חסר שולחן. הלכו עומר, אביגיל, תמרה ורונה להביא שולחן. עלי הופ. עלו והביאו את השולחן. הסתכל כרמי על הבמה, ראה נדנדות ושולחן ואמר,
צריך מפה אדומה וקוביות. צריך מפה אדומה וקוביות. הלך כרמי, הביא מפה אדומה, והצטרפו החברים לכרמי, ושמו עוד ועוד ועוד קוביות. 1. עוד קוביות. מי מביא קוביות? 2. 3. 4. הרבה קוביות, חברים. הם רצו הרבה קוביות. את זה לשם? הם רצו הרבה קוביות. ומה את רצית, אביגיל? מה רצית? אני רציתי קוביה. אביגיל רצתה דווקא את הקוביה. אבל זה כבד, אז רונה, בואי לעזור לה. זה תקוע. זה תקוע. עומר הסתכלה על הבמה וחשבה שחסר שטיחים. שטיחונים. הביאה שטיחונים וסדרה אותם על השולחן. הגיע שלם, הביט על הבמה. מה זה קורה פה? על הבמה צריך כריות. על הבמה צריך כריות, לא מספיק במה ונדנדות ושולחן ומפה וקוביות וקובייה ושטיחונים, צריך גם כריות. הגיע ליאון, הסתכל על הבמה וחשב. במה חסר צינורות. צינורות. הלך זאב והביא צינורות קטנים. לא זאב, ליאון. אין לנו כאן אבל עכשיו את הכיסאות. רגע, סליחה. הנה, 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 מצאנו פתרון. אחד. שתיים. שלם איפה עוד כרית? חסרה לנו כרית. חסרה לנו. הוא עולה. שים כרית. שם כרית ורודה. ומה חסר עכשיו? אריה, מה חסר עכשיו? מה חסר פה? ליאון, מה חסר פה? הביא ליאון עוד דבר לשים על הבמה. הביאה תמרה עוד דבר לשים על הבמה. הביא כרמי עוד דבר לשים על הבמה. הביאה אביגיל עוד ועוד דברים לשים על הבמה. שלם, עומר, תפס, תביאו גם את השני. עומר מאחוריי את השני. חסרה עוד עין. תמי, תייצב את זה. שלם, ליאון, בואו. בואו קדימה קבוצת אריה, בואו בבקשה תסתכלו על הבמה. בואו, קדימה, קדימה, שורה ליד, שמה בצד השני. אוקיי, כמובן. הסירו את הכובע. שלא לומר כתר. תעמדו שם ליד. מאוד מורכב פה. אריאל! רונה בואי אלינו. זאב, בוא אלינו. כרמי, תצטרף לשורה. מצוין. הסתכלו קבוצת אריה על הבמה ואמרו.
זה בא כשהכל מוכן. 2, 3. רונה, אנחנו צריכים אותך! 2, 3. יודעים שבא אריה, מסתכלים הרבה, ואם רואים בולה, די בו. לילות רצות בכל המקומות, ואם גם רעמה, זהובה, אז יודעים שבא אריה, אז יודעים בא אריה. רגע. אז יודעים שבא. אריה, אז יודעים שבא אריה. איך? יודעים שבא אריה. מקשיבים הרבה, ואם רואים חייגה גדולה מתגלגל, יגדל בונים ונופל, אז יודעים שבא אריה. אז יודעים שבא אריה. ואיך יודעים שאריה הולך? מה הוא עושה? הוא הולך לגן חובה. ביי ולהתראות. אני אוהבת אתכם ואני מתגעגעת. אני אבוא לצחוק איתכם. להתגעגע אליכם. אני אוהבת אתכם ממש. נבוא לבקר. היה ממש כיף בזמן הזה. לתמיד. אריה! לשיר?